תקליט אותנו, תקליט! אתה לא יודע מה זה להקליט, הנה, קח, הנה, זהו, תוציא את האצבע, זו. הוא מקליט. אל תיגע. לא נוגע. אל תיגע. רגע, תן לו, הוא רוצה להצטלם. נו. יאללה, נקרא. 1, 2, 3, 20, 60, 70, 80, 100, 100, 200, 3,000. איך חיממתי לך אותו? הנה. איך חיממתי לך אותו? אני סבלתי, אתה נהנה. אתה רואה, הוא הפסיק לדבר. הוא הפסיק לדבר עכשיו. הוא הפסיק לדבר, יאללה, צביקה. תראה להם. יאללה, צביקה. זבל, אני. הוא זבל, הוא אמר שהוא זבל. שנייה. צביקה, זה השחקן הבא שיבוא איתי לתחרות. שימו לב לרגל שמאל. ימין. שמאל. אתה פה. ימין. שמאל. שימו לב לרגל שמאל. רגל שמאל הנפתחת, המייצבת. שימו לב, הרגל השמאלה עובדת. רגל ימין הזריזה, קו ישר.